המוסד העיקרי זה שתי המוחין האלה, שתי הגישות. כלומר שקטנות זה תחושה, שזו תחושה חשובה ויקרה, שככה כל אחד מחנך ילד, וככה הקדוש ברוך הוא מחנך אותנו, וככה ראוי לחנך את עצמנו ואת כולם, שכל פעם שיש ירידה, אז לא נורא זה צורך עלייה. עכשיו אומרים את זה מתומצת, אז צריך לחוש כמה שזה, זה כאילו השראה של חיים. יכול בן אדם 120 שנה, הוא חי תחת ההשראה הזאת, כי זה הוורד שלו. כל התורה שהוא לומד, כל החסידות שהוא לומד, מה שהוא לא ילמד, זה הכל יהיה תחת הגישה הזאת. שכל פעם שיש ירידה, אל תדאג, השם רוצה להרים אותך. זה דבר חשוב ויקר. אבל כתוב בחסידות, כמו שאמרנו, שהדבר הזה זה חיצוני. בפנימיות זה הפוך. שככל שבן אדם מתבגר, אז הוא מרגיש בדיוק הפוך, שכל העליות שיש לו בחיים, זה הכל בשביל להוריד משהו, זה הכל צורך ירידה. ומה ההבדל פה בין שני התחושות? השאלה איפה, מה אני מרגיש, מה לכתחילה ומה בדיעבד? יש אחד שכל פעם שיש לו ירידה בחיים, אז הירידה גורמת להרגיש שמה שקורה עכשיו זה כנראה בדיעבד. ויש איזה לכתחילה אחר שיהיה לי היי. ההיי הוא לכתחילה. אבל להתבגר זה שכל פעם שיש לי איזה היי, אני מרגיש שזה דיעבד. יש פה משהו דיעבד. כי אני מפספס את המציאות כשאני מתרומם. צריך להרגיש בתוך כל עלייה תחושה של דיעבדיות. מה זה הדיעבד הזה? זה כמו איזה חוש, מה רוצים ממני פה? כמו שהסברנו בשיר, שכמה שאני עולה ואני דבק באמת בהשם, אז שם אני מתחיל לחוש מה הוא רוצה ממני. וזה עושה לי תחושה שההתעלות שלי היא דיעבד, כמו איזה שליח שהוא הגיע באמת לרבי, ברגע שהוא מגיע הוא מתחיל להרגיש שהוא מפסיד משהו בשליחות, שהוא מפספס את מה שרוצים ממנו. מיד הוא מתחיל להרגיש את זה, ברגע שיש לו דבקות. זה התבגרות. שכל עלייה זה צורך ירידה, זה רק בשביל להוריד משהו, לממש אותו במציאות. אז זה נקודה.